זהו מעליק, ידידנו מעליק. הוא עומד בתחנת הרכבת בפן סטיישן, עם בקבק, עם קצת בגדים, משטר של 20 דולר. אין לו אוניברסיטה לחזור אליה, אין לו מקום עבודה, אין לו מקום לגור בו. אין לו מה לעשות עם החיים. הוא הפך להיות הומלס בתחנת הרכבת. בילה את כל ימיו, את כל יומו ואת תחנת הרכבת, מצא חנות שהסכימה שתמורת זה שהוא ינקה אותה, הם יחסנו לו בלילה את הבקבק וכשהוא ישן בחוץ, לא יגנבו לו. מספר חודשים הוא בילה כך, עד שכל יום שלח פקסים, זאת העידן של הפקסים, לכל מיני מקומות עבודה פוטנציאליים, עד שהוא מצא עבודה במדיסון סקוור גארדן, לאלה שלא יודעים, זה מעל הפן סטיישן, במכירת כרטיסים, כרטיסי כניסה להופעות. התחיל לעבוד, לאט לאט התחיל לבנות את חייו, אבל תוך כדי זה הוא הבין שלחזור לאוניברסיטה הוא לא יוכל. אין לו את הכסף, הוא אף פעם לא יצבור מספיק כסף, התחיל לחפש אלטרנטיבות, עד שהוא מצא את האוניברסיטה, אוניברסיטת האמנים, אוניברסיטה פטיפיקות, תלמיד שלנו עם חלומות גדולים להיות, הוא עבר כבר מאז לא מעט דברים, הקים משפחה, הפך, הקים חברה לשיווק באינטרנט, והיום הוא מתכנן לרוץ לקונגרס. בואו נדבר רגע על זקיה. זקיה היא אפגניסטנית. לפני 20 שנה, בתקופה הקודמת, השלטון הקודם של הטליבן רואים? בתקופת השלטון הקודם של הטליבן, אבא שלה היה מורה, ומכיוון שהוא לימד, ומכיוון שהוא רצה שבנותיו יזכו להשכלה גם, הוא נרצח על ידי הטליבן. המשפחה ברחה לפקיסטן, זקיה למדה שם, סיימה תיכון, אבל הם היו, על פי הגדרה, הם היו פליטים בפקיסטן, ופליטים בפקיסטן לא רשאים ללמוד באוניברסיטאות. זה לא ייחודי לפקיסטן, ואז הם החליטו לחזור לאפגניסטן. זו המדינה שלהם. חזרו לאפגניסטן, התחילה ללמוד באוניברסיטה, נישאה למישהו שעבד עבור הממשלה. הטליבן עלה שוב לשלטון, לא הייתה להם ברכה, ברירה, ברחו שוב לפקיסטן, והם שוב פליטים בפקיסטן. היא עצמה כמובן לא המשיכה את לימודיה בפקיסטן, אבל מצאה אותנו, והיא תלמידה שלנו באוניברסיטת ההמונים. אני רוצה לספר לכם גם את סיפורו של מום, הוא השלישי והאחרון שאני אחלוק איתכם. מונג הוא מהרוהינגה. הוא עצמו נולד בבורמה או מיינמר, וכמו שאני מניח שאתם יודעים, ואם לא רצוי שתדעו, שהשלטונות במיינמר מאוד מאוד לא אוהבים את הרוהינגה שהם מוסלמים, והייתה רטיפה וההגדרה היא די טבח עם למה שנעשה להם. הוא עצמו, הם ברחו עם המשפחה ממקום למקום, הוא ראה המון המון מקרוביו נרצחים. בלית ברירה הם ברחו, הוא הגיע לבנגלדש, מחנה פליטים ענק הגדול בעולם בבנגלדש, ושוב, הם לא רשאים ללמוד בבנגלדש. הבחור מאוד מאוד מוכשר, הוא משורר, הוא כותב, הוא תהליך חברתי, אבל לימודים הוא לא יכול היה להשיג, עד שהוא מצא את אוניברסיטת ההמונים, הוא התחיל ללמוד את זה. אז אם הייתי שואל אתכם, כמה אנשים לדעתכם לא ידם אינה משיגה השכלה גבוהה? התשובה של יונסקו היא שבשנת 2025 יהיו 100 מיליון, קרוב ל-100 מיליון איש, שפשוט לא יהיו כיסאות עבורם באוניברסיטאות שיהיו קיימות אז. 100 מיליון איש, אתן לכם דוגמה אחת, ניגריה, כל שנה 10.5 מיליון תלמידים מסיימים תיכון, מתוכם 1.5 מיליון עוברים בהצלחה את בחינות הכניסה לאוניברסיטאות בניגריה, אבל בניגריה יש רק 0.5 מיליון מקומות באוניברסיטאות. מיליון איש שעברו את בחינות הכניסה, רשאים להשכלה גבוהה, עומדים בקריטריונים, לא יקבלו אותם, פשוט דור עבור. לכל אלה הקמנו את אוניברסיטת הפיפול,
האוניברסיטה בעמונים. אוניברסיטה שהיא לא למטרות רווח, ללא שכר לימוד, אמריקאי, מקבל, מקוון. האוניברסיטה הזו, האוניברסיטה הזו, הקמתי אותה בשנת 2009, אחרי 20 שנה בחיוב. אלי הזכיר, הייתי בעברי הבעלים של קידום לך מצטיין. במסגרת קידום אנחנו הקמנו את האוניברסיטה המקוונת הראשונה באירופה, כ-IT, עמנואל גרינגרד, יש זכויות יוצרים. והאוניברסיטה הזו מבחינתי הייתה, זה האוניברסיטה בשיתוף פעולה עם אוניברסיטת ליברפול, אנחנו לימדנו את התארים שלהם אונליין, ומבחינתי זה היה גילוי מטורף. יושבים אנשים מכל העולם, אנשים מסינגפור לצורך, סתם לקחת דוגמה מדינה אחת, הם יכולים להיות בבית, לשמור על מקום העבודה שלהם, ועדיין לקבל תואר של אוניברסיטת ללמוד ולקבל תואר של אוניברסיטת ליברפול. כלי מדהים. באותו זמן אני גם גיליתי, באותה אוניברסיטה הייתה למטרות רווח, שלרוב האנשים בעולם זה היה פשוט בלתי אפשרי, זה היה יקר מדי. והיה מין, מבחינתי, ברמה האישית, מין הרגשה מסוימת של החמצה, הנה כלי נהדר שיכול לחנך את כל העולם, חוץ מזה שכל העולם לא יכול להרשות לעצמו. האוניברסיטה הזו נמכרה, ואני עצמי גם מכרתי את קידום ועברתי לניו יורק בחלקיות משרה כפנסיונר, רק כדי להבין שלא מתאים לאנרגיות שלי לא לעשות כלום. ויותר נכון, זה בעיקר המשפחה שלי הבינה שלא מתאים לי לא לעשות כלום ורצוי שאני אעשה משהו. והסתכלתי סביב וגיליתי שכל מה שהפך את הכלי האדיר הזו, האוניברסיטה האירופאית, לבלתי אפשרי, קיים ונגיש. Open source technology, טכנולוגיה שאפשרית או נגישה לכולם בחינם. Open educational resources, תכנים אקדמיים שבעיקר פרופסורים מעלים על האינטרנט לרוב האנשים להשתמש בחינם. וטכנולוגיות, ויותר מזה, תופעה חדשה שהתחילה באותן שנים של רשתות חברתיות, וגיליתי אתרים שפרופסורים עולים יום יום ועוזרים לתלמידים בשיעורי בית בחינם. ואמרתי לעצמי, רגע, אם יש תכנים בחינם, טכנולוגיה בחינם ומרצים בחינם, זה אוניברסיטה שהיא חינמית, וכל מה שאני צריך לעשות זה לאחד את הכל וליצור את University of the People. אני הודעתי על האוניברסיטה ב-2009 במינכן, כנס של ה-DLD, יוסי ורדי, אם אתם לא מכירים. למחרת, הניו יורק טיימס כתב עמוד עלינו, על היוזמה של אוניברסיטה ללא שכר לימוד, ויום לאחר מכן, היו לנו כבר מאות אימיילים מפרופסורים שאמרו משהו כמו, וואו, אנחנו רוצים לעזור, הגיע הזמן שתהיה כזו אוניברסיטה, אנחנו רוצים לעזור. ואכן, הם האנשים שבנו את האוניברסיטה. יש לנו היום 31,000 מתנדבים, והמתנדבים למעשה עושים, הם כל התשתית של האוניברסיטה, והם לא סתם מתנדבים. ועדת הנשיאים שלנו, ה-President's Council, זה נשיאים של מיטב האוניברסיטאות בעולם, שהם תורמים את הידע שלהם, את השם שלהם, את החוכמה שלהם כדי לעזור לנו. הפרובוסט, רקטור, האמריקאי, והדיקנים שלנו הם מיטב האוניברסיטאות, מיטב האוניברסיטאות בעולם, והאמת שההצלחה שלנו נובעת בעיקר, יש לה הרבה נדבכים שאולי אני אצליח להגיע לדבר על כולם, אבל מהמוכנות של אנשים לעזור לנו להצליח. המודל הכספי שלנו הוא מודל שהוא שונה.
קודם כל, כמו שאמרתי, אנחנו נשענים על מתנדבים, וכמו שאתם יודעים, העלות המרכזית של כל אוניברסיטה זה כוח אדם, וברגע שיש לך המרצים שלך עם מתנדבים, עיקר העלות שלך לא קיים. אין לנו בניינים, כמו שאתם מבינים. אנחנו מתפעלים את האוניברסיטה מכל רחבי העולם. האוניברסיטה היא אמריקאית, מוכרת בארצות הברית, אבל, והמרצים ברובם בארצות הברית, אבל יש לנו אנשים כאן, ויש לנו אנשים, הטכנולוגיה שלנו מפותחת באסל, בוואבי, אמנה, ויש לנו לא מעט אנשים גם בהודו וגם במקומות אחרים. אנחנו, כל זה מאפשר לנו לא לגבות מהתלמידים שכר לימוד. כל מה שאנחנו מבקשים מהתלמידים זה בסוף כל קורס $120 על דמי הערכה, אם יש להם את הכסף. ואם אין להם את הכסף, אנחנו נותנים להם סקולרשיפ. הרעיון הוא שתואר ראשון מלא עולה $4,800 לאורך כל תקופת הלימודים. אלה ש... וכמו שאמרתי, אלה שלא יכולים מקבלים מלגות. אנחנו מלמדים רק את התארים שיעזרו לתלמידים שלנו למצוא עבודה. אנחנו מלמדים, אנחנו... אנחנו מלמדים את התארים שיעזרו לתלמידים שלנו למצוא עבודה. BS במנהל עסקים, אחרת, תארים ראשונים במנהל עסקים, מדעי המחשב ובריאות הציבור, או Health Science, ותארים שניים, MBA, Master in Education, תואר שני בחינוך, ומאסטר in IT. פשוט התארים, התלמידים שלנו באים מרקעים קשים, התלמידים שלנו רוצים תארים שעזרו להם למצוא עבודה, אנחנו פה בשביל התלמידים, ואלה התארים שאנחנו מציעים. יש לנו שיתופי פעולה עם כמה מהאוניברסיטאות המובילות בעולם, כשכל אוניברסיטה סוג שיתוף הפעולה הוא שונה, אבל הרעיון שעומד מאחורי שיתוף הפעולה, מעבר לזה, הרעיון שעומד מאחורי שיתוף הפעולה, זה שהתלמידים שלנו יכולים אחרי שנתיים אצלנו לעבור לאותם אוניברסיטאות, לא כל האוניברסיטאות זה אותם הסכמים, אבל שנתיים אצלנו מקבלים associate degree, שזה תואר אמריקאי של שנתיים, ואז הם עוברים לקמפוס לאותה אוניברסיטה כדי לסיים את התואר באוניברסיטה פיזית, את התואר הראשון, עם מלגה, עם מלגה מלאה. אגב, התלמידה הראשונה שלנו שעברה את המסלול הזה, התקבלה ל-MIT, והשנה סיימה תואר שני ב-MIT. מבחינתנו, יש פה שני אלמנטים שהם חשובים כל אחד בפני עצמו. אחד מהם, כמו שאמרתי, לתת לתלמידים את הדרך לטפס הלאה. האוניברסיטה שלנו נפלאה, אנחנו לא מגיעים. ואם מישהו יכול ללכת למגיל ולסיים תואר במגיל, לא יהיו שמחים מאיתנו. באותה מידה זה גם מעיד על האיכות שלנו, כי אותם אוניברסיטאות לא יכירו בתלמיד בה. מה שהתלמידים למדו אצלנו, אלא אם הם בדקו את איכות הלימודים שלנו ואישרו שהם מכירים בקורסים שלנו. התלמידים שלנו, אמרתי שהתואר שלנו איכותי, הבוגרים שלנו, אפשר למצוא אותם במיטב האוניברסיטאות, מיטב החברות בעולם, אמזון, אפל, AT&T, מייקרוסופט, אפשר, אני יכול לקרוא את כל השמות. 92% מהבוגרים שלנו עובדים, ואנחנו בהחלט רואים את זה כסיפור, אנחנו רואים את זה כהצלחה לא קטנה. כמו שאמרתי, התחלנו ב-2009, קיבלנו את האקרדיטציה ב-2014, ברגע שקיבלנו את האקרדיטציה היו לנו 500 תלמידים, ומאותו רגע התחלנו לגדול בקצב מטורף. בשנים האחרונות אנחנו מכפילים את עצמנו כל שנה, וכרגע יש לנו, זה בתחילת השנה, כרגע יש לנו 117,000 תלמידים מ-200 מדינות וטריטוריות. יש לנו 200 מדינות, זה קצת יותר ממספר המדינות שהוא מכיר בהן, אבל כולל טריטוריות, ואין מדינה ש...
כי כשאנחנו מתלמידים בה, יש גם תלמידים ממדינות שלושים מתארים. אנחנו מאוד, מאוד שמחים מהכמות התלמידים ומאיפה שהם נמצאים, ואנחנו בהחלט מתכוונים להמשיך ולשרת כמה שיותר תלמידים שאנחנו, ככל שנוכל. כמה מילים על שיטת הלימוד שלנו. אחד, אנחנו לומדים בכיתות קטנות של 20 עד 30 תלמידים. בכל כיתה, 20 עד 30 תלמידים מ-20 עד 30 מדינות. כל פעם שתלמיד לוקח קורס חדש, זה 20 עד 30 תלמידים אחרים, 20 עד 30 מדינות אחרות. הרעיון הוא לערבב את התלמידים כל הזמן. אנחנו מאמינים שיש ערך מדהים בלפתוח את האנשים לתרבויות שונות, להכיר להם אנשים בדרכי חשיבה שונות, להפוך אותם לחלק מהכפר הגלובלי, מצאתי את המילה. כל קורס שלנו הוא 9 שבועות, 8 שבועות של לימודים, שבוע 9 של בחינה, כל 10 שבועות אנחנו מתחילים מועד חדש. כל 9 שבועות, כמו שאמרתי, אנחנו מערבבים אותם מחדש, ואגב, אמרתי את זה, ואני חושב שאני רוצה לחדד את זה שוב, תחשבו מה זה עושה לפקיסטני, שכל פעם שלוקח כיתה הוא פוגש עוד יחד, אתם יודעים שהם לא כך אוהבים אחד או שני. כל פעם שטורקי לוקח, נרשם לקורס, הוא פוגש יווני, וכל פעם שישראלי נכנס, הוא פוגש פלסטיני, או להיפך. זה בסך הכל גורם לרוב האנשים להכיר את מי שנחשב לאויב שלהם, לגלות גם שתרבותית, אנחנו די דומים לשכנים שלנו, למרות שאנחנו שונאים להודות בזה, ואנחנו פותחים לאנשים את הראשים. הלימוד שלנו הוא לימוד אמיתי. זה הלב של הפדגוגיה שלנו. כל שבוע, כל תלמיד יש משימת קריאה, כל תלמיד יש לו שיעורי בית, כל שבוע יש להם מטלות, אבל כל שבוע גם הם אמורים להיכנס לכיתת לפורום שלנו, לראות את השאלת, את פורום הדיון שלנו, לראות את שאלת הדיון של השבוע ולדון עם העמיתים שלהם בנושא. כל שבוע כל תלמיד חייב לפחות לתרום תרומה מקורית לנושא הדיון של השבוע, ולפחות 3 פעמים לענות לחברים שלו. וכל זה נמצא תחת פיקוח של מרצה. יש לנו מרצים שיושבים בכיתה כל יום ובודקים. הם שם לא כדי ללמד, הם שם כדי לבדוק שהתלמידים לא טעו, לעזור להם אם הם צריכים עזרה, לענות על שאלות ולתקן טעויות. כל שבוע התלמידים מגישים עבודה, התלמידים נותנים אחד לשני ציונים על העבודות, שוב תחת הפיקוח שלה על המרצה. יש להם קוויזים, ובסוף כל קורס יש להם בחינה, מקבלים ציונים לקורס, וכל שבוע גם מקבלים ציונים על התרומה שלהם לדיון הכיתתי, על שיעורי הבית שלהם, על הלוגים היה להם לוג, מקבלים את כל הציונים של השבוע, עוברים לשבוע שני, בסוף הקורס יש בחינה, מקבלים ציונים על הכל, ועוברים לקורס הבא. מאוד מאוד אינטראקטיבי, מאוד מאוד דורשני. אנחנו מצפים מהתלמידים שלמדו 15 עד 20 שעות בשבוע לכל קורס. זה קשה, אבל זה מאוד מאוד... בוא נאמר שאלה שממשיכים איתנו ונשארים איתנו לאורך זמן, מאוד מאוד מרוצים מהאיכות של מה שמקבלים. כל תלמיד בן 18 ומעלה יכול להתקבל אלינו, כל עוד יש לו תעודת בוגר תיכון, וכל עוד הוא עומד ברמת האנגלית. אם הוא לא עומד ברמת האנגלית, אנחנו עוזרים לו, ואני אתייחס לזה עוד רגע, אבל הרעיון הוא שכל מי שראוי להתקבל, מתקבל, אבל מכיוון שה המודל שלנו הוא לפתוח את הדלתות בצורה הכי רחבה שיכולה להיות, אנחנו מנסים קודם כל שהדלתות, כמו שאמרתי, יהיו פתוחות לכולם. המטרה שלנו, המישן שלנו, לפתוח דלתות לכולם, וזה אומר שיש לנו פליטים
יש לנו ניצולי רעידת האדמה בהאיטי, זו התמונה פה, ניצולי טבח עם ברואנדה, ועל אלפים על אלפים של פליטים מכל העולם שבאים אלינו, כי אף אחד אחר לא נותן להם, לא נותן להם ללמוד. מכיוון שאלה התלמידים שלהם, מצד אחד אנחנו נותנים לכולם להיכנס, מצד שני בנינו מסלול קבלה שדורש מהתלמידים להוכיח לנו שהם מסוגלים ללמוד. אז אחד, הם צריכים לעבור, קודם כל הם צריכים לעבור שני קורסים, הם באים אלינו ואומרים, בואו תתחילו, קחו שני קורסים, רק אם עברתם את שני הקורסים, אתם יכולים להמשיך אצלנו. זה נורא חשוב, כי להמון תלמידים יש קונספציות מוזרות על מה זה tuition free. והרבה מאוד חושבים, מה? זה חינם, נשלח את תעודת תיכון שלנו, וישלחו לנו את התואר בדואר. לא בדיוק כך. אנחנו אומרים לתלמידים, כל קורס שאתם לוקחים, הזכרתי את זה קודם, אתם חייבים להשקיע 20 שעות בשבוע. והטבע האנושי זה להגיד, 20 שעות בשבוע זה לא. אני יכול לעשות את זה שעה בשבוע. שעה ואתה כבר לא באוניברסיטה, כי אי אפשר לעשות את זה שעה בשבוע. אז יש המון המון תלמידים שכאילו לא בדיוק ברור להם ממה הם באים. לימוד אמיתי זה משהו שאתה צריך להיות מוכן אליו, זה לא דבר קל. לא דבר קל לתת ביקורת, ועוד יותר קשה לקבל ביקורת מהעמיתים שלך. אז יש המון אנשים שהם לא שורדים. מצד שני, לנו נורא חשוב לראות שהם עומדים ב... לומדים ברוקדים ברמה שלנו. אם עברת שניים מהקורסים שלנו, וזה שני קורסים מתוך שישה, שהם קורס אחד הוא קורס הכנה ללימודים אונליין, הקורס השני זה קורס מהתחום שבו בחרת, תראה לנו שאתה עומד ברמה שלנו. עמדת ברמה שלנו, תמשיך הלאה. הפכת לתלמיד מן המניין, קיבלת קרדיט על הקורסים האלה, לא עמדת ברמה שלנו, מצטערים, אתה יכול לקחת קורסים עוד פעם, אבל אתה לא יכול להמשיך אצלנו. כדי שתבינו עד כמה זה חזק, למעלה מ-50% מהתלמידים לא עוברים את שני הקורסים האלה. עצוב לנו שלמעלה מ-50, מצד שני, אנחנו חייבים להבטיח את הרמה שלנו, ומי שלא עומד ברמה שלנו לא יכול להמשיך את סיום. יש לנו, דיברתי על מי אנחנו פותחים, יש לנו היום 117,000 תלמידים. מתוכם 10,500 הם פליטים. יש לנו יותר פליטים מכל אוניברסיטה בעולם. אני גם טוען שיש לנו יותר פליטים מכל האוניברסיטאות בעולם, גם יחד, אף אחד עוד לא אמר לי שאני טועה, אז אולי אני גם צודק. אבל יש לנו בוודאי יותר מכל אוניברסיטה, יותר מאוניברסיטה בעולם. יתרה מזאת, כשהתחילה המלחמה בסוריה ב-2012, כעבור שנה, שנתיים, בא אלינו זרם אדיר של פליטים סורים ש... רצו ללמוד אצלנו, 125,000 פליטים סורים נרשמו לאוניברסיטה, אבל לא היו מסוגלים להתקדם או ללמוד, פשוט מפני שרמת האנגלית שלהם לא הייתה מספקת. בשבילה פתחנו אוניברסיטה בערבית, אנחנו האוניברסיטה האמריקאית הראשונה שמלמדת בערבית אונליין, יש לנו 12,500 תלמידים ערבים שלומדים אצלנו בערבית, בערך 8,000 מהם הם פליטים סורים, ולכבודם פתחנו ESL, English as a Second Language, כדי לאפשר לפליטים הסורים שמתחילים אצלנו בערבית ללמוד אנגלית תוך כדי הלימודים שלהם בערבית, ילמדו אנגלית, בתקווה שאחרי שנתיים הם יוכלו לעבור למסלול באנגלית ויהפכו להיות חלק מכל העולם, מכל עולם התלמידים שלנו. אני חושב שמאוד חשוב שהעולם יכיר פליטים, אני חושב שמאוד חשוב שפליטים יכירו את העולם. ולכן פיתחנו את האנגלית, מכיוון שפיתחנו את האנגלית, אנחנו פתחנו אותה לתלמידים שאינם דוברי אנגלית מכל העולם. והאמת שלפני שבועיים, פתחנו ונמצאות כאן מי שהיו אחראיות על ה... תודה, על הפיתוח של ה-ESL, פתיחת ה-ESL לכלל התלמידים שלנו בעולם, והיום כל תלמיד בעולם שרוצה ללמוד אצלנו וצריך ללמוד אנגלית, כי רמת אנגלית שלא מספיקה יכול לבוא, יש לנו 8 רמות, יש לנו רשימות בערבית, לבחון את הרמה שלו ולהתקדם אצלנו עד הרמה הרצויה שיכול לעבור את התופת,
ומכיוון שפתחנו את זה, אמרנו, אנחנו כבר פותחים את זה לכל העולם, כל מי שרוצה ללמוד אנגלית, גם אם זה לא כדי ללמוד אצלי, מוזמן ללמוד. בעקבות, סיפרתי לכם את הסיפור של זקיה, זקיה היא חלק מתוכנית שהודענו עליה בעקבות השתלטות הטליבן על אפגניסטן, הודענו שאנחנו ניתן 1,000 מלגות לנשים אפגניות כדי ללמוד אצלנו. היופי של לימודים אונליין זה שאתה יכול לשבת בבית שלך ואף אחד לא ידע בכלל שאתה לומד, אז גם אם אסור להם ללמוד, הם יכולות להמשיך וללמוד אצלנו, ויותר מזה, אנחנו מאפשרים להם גם ללמוד בשמות בדויים, כך שגם אם הטליבן ישלח מישהו לכיתות שלנו, הוא לא ידע מי הם. בעקבות המלחמה באוקראינה, פנו אלינו מיונסקו ושאלו למה רק לאפגניות ולא לאוקראינים, אז הודענו שגם ניתן 1,000 מלגות לאוקראינים. אגב, לאפגניות הודענו על 1,000 מלגות, יש לנו כבר 2,000 תלמידות מאפגניסטן, שהן תלמידות מדהימות, ועוד 6,000 ממתינות רוצות ללמוד את זה. זה פשוט כאש בשדה קוצים באפגניסטן. הודענו על 1,000 מלגות באוקראינה, לאוקראינים, ויותר מזה, אנחנו מאפשרים היום לכל סטודנט אוקראיני שהאוניברסיטה שלו נסגרה לבוא אלינו וללמוד חינם קורסים שלנו, אם הם רלוונטיים לתוכנית שלהם, ואחר כך להעביר את הקרדיט לאוניברסיטה המקומית. והאמת שאנחנו גם שם מתחילים לראות זרם של תלמידים. אז האמת שזוהי אוניברסיטת ההמונים. כשיצאנו לדרך, היו המון המון אנשים שהיו סקפטיים. יותר מכך, אני מצאתי באינטרנט וידאו של שעה של מישהו שמסביר שעה שלמה, למה לא נצליח. הם אמרו שאוניברסיטה לא יכולה להיות ללא שכר לימוד, פשוט לא תחזיק את עצמה, אין מצב כזה. אין אוניברסיטה שיכולה לבנות עצמה על מתנדבים, פשוט תתרסק. ואם היא תשאל על מתנדבים ותהיה ללא שכר לימוד, בחיים לא תקבל אקרדיטציה. וגם אם היא תצליח את כל זה, היא כנראה תתפרק מסיבות כלכליות. אז אנחנו הוכחנו שאוניברסיטה יכולה להיות לא שכר לימוד, היא יכולה להישען על מתנדבים, היא יכולה להיות עם איתנות פיננסית ובעלת אקרדיטציה. זה מודל חדש בהשכלה גבוהה, וזה מודל חדש שהוא חשוב כמובן לתלמידים שלנו, אבל הרבה מעבר לזה. המודל הזה זה מודל של השכלה גבוהה שהוא נגיש לכולם, שהוא אפשרי מבחינה פיננסית ושיש לו איכות אקדמית. אם עוד אוניברסיטאות יעשו את זה, אנחנו נמצא פתרון לכל האנשים שצריכים השכלה בדיוק בעולם. רק תחשבו איך העולם שלנו ייראה אם עוד 100 מיליון איש יהיו בעלי השכלה גבוהה. תודה.